ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. כרגלנו בקודש, היום, ככל ערב, אנחנו כאן איתכם בשיעור של אקטואליה ויהדות. וכיום אנחנו נזדקק לידיעה העצובה שהתפרסמה היום בשעות הבוקר, בשעה 10:30 בבוקר. אחיו של ישראל יודאיקין, השם ינקום דמו. משרד הביטחון לא מסכים שיחרטו השם ינקום דמו על המצבה. משפחת יודאיקין מכפר חב"ד, שבנה ישראל נפל בעזה לפני שבועות אחדים. רצתה המשפחה לחרוט את המילים השם ינקום דמו אחרי שמו במצבה בבית העלמין הצבאי. אלא שלדברי האח, משרד הביטחון מסרב. למה משרד הביטחון מסרב? בואו תשמעו. סיפר האח, אמא שלי ביקשה שיהיה כתוב השם ייקום דמו על מצבה של בנה. זה הנוסח, אומר כאן אח של ישראל, שהחרדים כותבים על המצבות שלהם. משרד הביטחון לא מאשר לנו לכתוב לא את המילה השם ולא את שורש המילה ייקום, כי אסור נקמה. אז אין אישור כרגע. משרד הביטחון לא מוכן. משרד הביטחון הישראלי, היהודי, לא מסכים שירשמו את המילה השם. זה לא מתאים להם שירשמו את שם השם, השם על המצבה. השם ייקום דמו, אומרים במשרד הביטחון, לא מסכימים שתרשום השם על המצבה. וגם לא תרשום ייקום, כי אנחנו לא מסכימים שיהיה נקמה. ובכן, אהוביי וידידיי, כמה סימבולי, כמה סימן יש בדיוק בנקודה הזאת. הם הורידו את השם, הם הורידו את הדין של הנקמה שהתורה מצווה עלינו. הבא להורגך, השכם להורגו. מה נשאר דמו? כשמסלקים את השם ומסלקים את התורה, יש הרוגים. אהוביי, תבינו מה קורה פה. מגיע בן אדם חרדי, מתגייס לצבא. אתם כל הזמן הרי אומרים, הרמטכ"ל כבר דיבר על זה, אף על פי שהוא לא צריך להתערב, ויפה אמר לו בצלאל סמוטריץ', אל תתערב בנושא הזה, זה סוגיה פוליטית. זה לא סוגיה באמת ביטחונית. כולם רוצים שהחרדים יתגייסו, אבל אפילו במוות של החרדים, את המוות של החרדים שמאמינים בהשם, מאמינים בדרך התורה, הם אוסרים. לא יהיה כתוב על מצבה מטעם משרד הביטחון שם השם. הכאב הגדול הזה, כי ב-74-75 שנים שאנחנו כאן חיים, לצערנו לא השתנה המצב שום דבר מאותם הכופרים, מאותם אלה שבוחרים לבוא וכביכול לבוא ולהראות, כן, הנה, אנחנו השולטים, אנחנו הבוסים. כי בעצם, אהוביי וידידיי, אם אתם זוכרים, מגילת העצמאות, הייתה מחלוקת גדולה בין כל האנשים שהיו אז, האם אפשר יהיה לבוא ולהכניס לתוך מגילת העצמאות את שם השם? אז המזרחי שהיו שם, היו הדתיים היחידים בממשלה, אמרו, אנחנו לא חותמים על מגילת העצמאות בלי שיהיה שם שם השם. מנגד, נציגי בן גוריון, שם רשעים ירכב ושאר ירקות, כל האלו ששנאו את השם, אמרו, אנחנו לא מוכנים שיהיה כתוב שם השם במגילת העצמאות. מה אכפת לכם? לא מוכנים. טוב, בסוף הייתה פשרה, בעזרת צור ישראל וגואלו. צור ישראל, מה זה צור ישראל? החרדים יחשבו, המזרחי יחשבו על אלוקים, ואנחנו נחשוב על כוחי ועוצם ידי. אהובי וידידיי, קיבלתי היום מכתב מהרב פלדמן, סגן ראשי הישיבות, חבר מועצת גדולי התורה בארצות הברית, יהודי צדיק וקדוש, שכתב איגרת, ארגון בעזרת השם תרגם אותה היום לעברית, יש את האיגרת גם באנגלית,
שם הוא מסביר מה קרה לעם ישראל בשביעי לעשרי. נקרא לכם קטעים מהאיגרת, שתבינו אהובי וידידי את המצב שעד היום אנחנו בו. לא השתנה שום דבר. במשך למעלה מ-75 שנים יצרתם מדינה על אדמתי. כך אומר הרב פלדמן, כשהוא בא להציג כביכול את ההסבר האלוקי, בשם האלוקים, לא כנבואה, אלא מתוך דברי התורה, מתוך דברי חז"ל, חכם עדיף מנביא, על המתקפה בשביעי לעשירי. במשך למעלה מ-75 שנים יצרתם מדינה על אדמתי, מערכת חינוך, מכונים למחקר מדעי, תעשייה, מסחר, חקלאות וסגסוג כלכלי. אבל השמטתם אלמנט אחד מהמדינה שלכם. השארתם אותי בכוונה מחוץ לתמונה. בחרתי ביהודים בהר סיני להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה אומר שהם היו אמורים להיות אומה המקודשת לי בכל היבט של חייהם. בשביל זה נתתי להם תורה. בה ציוויתי עליהם שיהיו ציציות על בגדיהם, תפילין על ראשם, מזוזות על משקופי הדלת. רציתי שהם יעידו על קיומי בשבתות ובחגים, שימנעו מאכילת מאכלים, שידכאו את כמיהתם לקדושה, להימנע מלשון הרע ורכילות, לתמוך בעניים ולהתמסר ללימוד תורה. כל זה כדי להתגבר על הדחפים האנוכיים שלהם לתאווה וכוח, ולהפוך אותם לעם קדוש. כדי להבטיח שהם יישארו עם קדוש, נתתי להם ארץ שבה יוכלו לפרוח במסירותם אליי, ללא השפעת אומות העולם. האומה היהודית הייתה התקווה שלי לאנושות. אני בראתי את העולם כדי שהאנושות תתגבר על הרוע, ותקבל אותי כריבון שלהם. הכלי להשגת מטרה זו יהיה האומה שלי. כאשר יגיע הזמן המתאים, אני אתגלה אליהם במלוא תפארתי, ואז כל האנושות תבין שהאדם נוצר כדי להתמסר לעבודתי. מכיוון שהעם היהודי הוא חיוני לביצוע תוכניותיי לעולם, לעולם הזה, שמרתי עליהם והגנתי עליהם לאורך הדורות מפני אומות העולם שביקשו לטרוף אותם. אבל החלטתם לסכל את התוכניות שלי. החלטתם להשתמש בארצי כדי להפוך יהודים לאומה כמו אומות העולם. רציתם שיהודים יהיו כמותם ויחיו למען הגשמת תאבונם, ויהפכו את העושר והכיבוש הצבאי לפסגת תהילתם. רציתם שיהודים ישכחו שהם נועדו להיות אומה קדושה. ניסיתי שוב ושוב להזהיר אתכם מפני רוע דרככם. שלחתי לכם את מלחמת יום הכיפורים, את הטילים של סדאם חוסיין, האינטיפאדה, התקפות הטילים בעזה, ועוד מסרים שונים כדי להראות שאינכם יכולים לבנות אומה יהודית ולהשאיר אותי בחוץ. אבל אף אחת מהעזרות הללו לא הועילה. זה אם היה לנו נביא בדור, זה מה שהוא היה אומר. ממשיך הלאה. בעיקר נהייתי מודאג לאחרונה כשהפגנתם 3 חודשים נגלי, כשהגנרלים הודיעו על התפטרותם, כשהפרופסורים חתמו על עצומות, כשהשירים שלכם תרמו מיליונים לפרסומת, ומפגינים כדי לחסום את הרחובות. אני יודע, ההפגנות היו לכאורה נגד הרפורמה השיפוטית. לשמור על זכותו של בית המשפט העליון לעקוף את הכנסת. אבל אני גם יודע שעבור רובכם ההפגנות היו מכוונות לתורה שלי. כדי להבטיח שבית המשפט העליון יחסום כל חדירת דת לחברה שלכם. הייתי מודאג יותר ביום הכיפורים האחרון הזה, כשבתי כנסת רבים בתל אביב התרוקנו לכיכר דיזנקוף לקראת תפילת הנעילה, זמן שבו ליבו של כל מי שמזדהה כיהודי פונה אליי במסירות. עשרות מאזרחיכם הפריעו לתפילות בחבטות, דחיפות, צעקות, סיסמאות. מה שהכי מטריד הוא שאחר כך לא הייתה מחאה מספקת נגד חילול הקודש האדיר הזה. התחלתי לפחד שאולי תאבדו לי לנצח כאומתי, לכן החלטתי להעיר אתכם בהלם עוצמתי. רציתי שתבינו שעד כה הייתם מצליחים במלחמותיכם ובבניית ארצי, לא בגלל פיקחותכם או צבאיכם, אלא בגלל ששמרתי עליכם והענקתי לכם הצלחה. רציתי שתראו שכאשר הסרתי את תמיכתי בכם לרגע, חוכמתכם נעלמה והצבא שלכם נפל לרסיסים. זו הייתה מכה של אהבה, שנעשתה ביום שמיני עצרת שאותו יעדתי לחגוג איתכם, כעם שלי. אתם הילדים שלי שאני אוהב ללא גבול, אבל נאלצתי להביא את האסון הזה עליכם, כדי לגרום לכם להבין שנטיתם מהדרך.
מכיוון שאני אוהב אתכם, לא אתן לכם להפוך לעם כמו כל האחרים. ללא היהודים, כעם שחי לעבוד את אלוקים, האנושות לעולם לא תגיע ליעדה, והתוכנית שלי בבריאה לעולם לא תתממש. כדי לוודא שהבנתם את המסר, חסתי על אותם יהודים שנשארו נאמנים לי. אני יודע היטב שיש להם חסרונות רבים, אבל הם לוודאי נשארים נאמנים להגדרה של יהודי כעמי, העם שקיבל את התורה. הכפר תפרח, שבישיבה שלו היו 1,000 איש, התאספו לחגוג את שמחת תורה, רקדו עם ספרי התורה שלהם לאורך כל היום, מבלי שהם מודעים כלל להתקדמות האויב השוחט, שלמרות תוכניותיהם המקוריות, החליטו להסתלק מהיישוב. קיבוצים שומרי השבת, שהיו ישירות, בנתיב הפולשים נעקפו. חלקת בית הכנסת באופקים נותרה ללא פגע, בעוד חלק גדול משער העיר הושחת. יכולתי בקלות להפיל אתכם על ברכיכם, בכך שחמאס יתאם את ההתקפה שלו עם פלישה של חיזבאללה בצפון או עם התקוממות בשטחים. הצבא שלכם לא היה מסוגל להתמודד עם זה, אפילו 4 שעות מאוחר יותר. אבל לא רציתי להשמיד אתכם, רק להעיר אתכם. כך הוא ממשיך עוד במכתב הארוך שלו, במכתב הכואב, שבא להסביר הרב פלדמן את הצד האלוקי בדבר הזה במשך 4 עמודים, שבלי ספק, אם היה לנו נביא, זה מה שהוא היה אומר בדור שלנו. ובמקום לבוא ולהבין שבכל מקום שאתם רוצים לסלק את אלוקים, שם אתם מביאים את מלאך המוות, שם אתם מביאים את השטן המשחית, שם אתם מביאים את המקטרגים, שם אתם מביאים את כל החורבן, ברגע שאתם מסלקים את אלוקים, אין לכם שמירה, אין לכם הגנה. במקום להבין את זה, ממשיכים להילחם גם במוות. במוות, כשמישהו חרדי, חייל חרדי, נרצח, השם ינקום דמו, משפחת יודאיקין מתחננת, אנחנו רוצים לכתוב השם ינקום דמו על המצבה של הבן שלנו ישראל שנרצח בעזה. הוא היה חייל, הוא התגייס. משרד הביטחון לא מסכים לרשום שם השם, ולא מסכים, אין נקמה. אין שם השם ואין נקמה. למה? כי רוצים ככל הגויים בית ישראל. רוצים לכפור באלוקי השמיים. רוצים לבוא ולבטל מאיתנו את המושג של תורה. הרי אם היינו לפי התורה, זאת אומרת, מה זה לפי התורה? לפי התורה, הבא להורגך, השכם להורגו, לא היה חמאס כבר מזמן. לא היו באים וצריכים לתת לו מזוודות של כסף ולבוא ולגרום לו רק שלא ינשח אותנו וניתן לו עוד בשר עד שהוא נהפך להיות למפלצת אדירה ונוראה ואכזרית שכזו שלא יכלו לחסום אותה ועדיין לא יצליחו, למרות כל מה שיעשו, לא יצליחו למוטט את חמאס. זה גם מה שהרב פלדמן אומר במכתב. גם הם יתפזרו לכל מיני מקומות בעולם ויעשו להם גירושים, הם משם ימשיכו לבוא ולזנה ולשלוח מחבלים. ותחשבו אהובי וידידיי, חמאס זה סך הכל, סך הכל, אנשים של כמה פועלים, פלאחים, מקפקפים. יש שם גם כאלה יחידות מובחרות, אבל הרוב שלהם זה פלאחים מקפקפים, שבאו עם אופנוע תוצרת בית. לרצוח, לגנוב, להנוס ולשדות ולשרוף ולאבד כרם בית ישראל. לפי מסמך מודיעיני שהיום נחשף, הם תכננו לבוא ולקחת 250 חטופים. אותם הפלאחים האלו. ותחשבו, אנחנו מדינה שאומרים שיש לה אטום, עוצמות, מטוסים. 8 חודשים אנחנו עדיין מדשדשים. בסדר, יש הצלחות. אבל אתם לא מבינים שאין פה סייעתא דשמיא. הרי עם הכוחות באמת שיש לנו, תוך שבוע, שבוע, זהו. לא היה כלום. אין עזה, אין כלום. חטופים משוחררים, מוחקים את עזה מעל פני האדמה. רק לא מפחדים מהאום, כי אנחנו נתונים תחת שליטת זרים. ולמה אנחנו נתונים תחת שליטת זרים? למה אנחנו משובדים לאמריקה ולאום? אתם יודעים למה? כי בחרת להיות ככל הגויים בית ישראל. בחרת לעבוד את אומות העולם. בחרת ללכת כמו צרפתייה גויה. כמו פרוצה ניו יורקית. בחרת ללכת לפי צו האופנה של מי? של התועבות? של אירופה? של אמריקה?
אז אתה תחת שלטונם. תחת שלטונם אתה לא תוכל לבוא ולעשות, לא לזרוק טיל אחד בלי אישור אמריקאי. וזה החורבן, וזה הכאב, וזה המצב. אכן אהובי וידידיי. אנחנו אומרים בפה מלא, השם ייקום דמו ודמם, השפוך של אותם האלו שנהרגו על ידי המחבלים הארורים. ובלי ספק, כל אותם האלו שבאו וסילקו שם השם, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. סילקו שם השם, נלחמו לסלק שם השם, ימות בון גוריון, שנמצא בכף הקלע, ובוודאי בגיהני גיהנום על משהו, איבד פה נשמות ישראל. כל ראשי הממשלות, כל שרי הביטחון, כל מי שהלו חלק קטן, לסלק שם השם ייתן את הדין אם לא יחזור בתשובה. אבל אהובה וידידיי, אל תשתפו פעולה עם החוטאים האלה, עם החטאים האלה. אחר כך יגידו, כן, הצבא מוכן לקבל חרדים. אפילו אם חרדי נהרג, הנה, זה השאיפה של כל שונאי החרדים. שגם חייל חרדי, שיהיה חייל חרדי, מת. שרוצים קצת דם חרדי. כן, כן, יש כאלה מבקשים, דם חרדי. לא מספיק להם. לא מספיק להם דם חילונים, רוצים גם דם חרדי. קיבלתם דם חרדי. למה לא לכבד אותו ואת משפחתו ברגעי האבל? כי זה בא ושובר לכם את כל המיתוס הזה שרציתם לאבד שם ישראל. והיו לא תהיה. הקדוש ברוך הוא יעקור את אותו ערב רב, את אותם המנהיגים הארורים הרשעים שנלחמים בו ושנלחמים בתורה, שנלחמים בלומדי התורה. ואהובי וידידיי, אתם לא תאמינו ואתם תראו בישועת ישראל. מי יתן מציון ישועת ישראל בשוב השם שבות עמו. השם ישיב שבות עמו, לא צה"ל ולא שב"כ ולא ימ"מ ולא ימ"ס ולא רמטכ"לים, שכבר ראינו את כל הפשלות שלהם. השם ישיב שבות עמו, מי יתן מציון ישועת ישראל. בשוב השם שבות עמו, יגל יעקב ישמח ישראל. ויהי רצון שעם ישראל יצליח, הקדוש ברוך הוא יהיה עם חיילי צבא הגנה לישראל, ויזכו בעזרת השם לחזור לביתם בריאים ושלמים. יחזרו בתשובה, כי בעצם כל חטא הוא מסכן אותם. אנחנו אמונים על התורה ועל העבודה ועל הגמילות חסדים, על התורה שבכתב ועל התורה שבעל פה. שם כתוב לנו את כל הדברים הללו, איך להיזהר מעניינים של מלחמה, ולא ייראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. ובעזרת השם, הרחמן הוא יקום נקמה דם עבדיו השפוך, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. למי שיש שאלות, בבקשה. איך אפשר להסיר מעצמי עין הרע, אם מישהו עושה לי, איך אני מוציאה את העין הרע? יש כמה וכמה דרכים, אחד מהם לבוא ולומר, אני מזרע יוסף, אני מזרע יוסף, באתי שלא שולטת בי עין הרע. ולהתחזק בייחוד שנקרא אין עוד מלבדו. הכוונה, אין כוח בעולם שיכול להזיק לך או לך ללא רצון האלוקים, ולכן אדם שמתחזק בזה בלי ספק יישמר בדבר הגדול ביותר בעזרת השם. כבוד הרב, אפשר ברכה? בשמחה. מה אתה רוצה? איזו ברכה אתה רוצה? ומה אתה מוכן לקבל כדי שבעזרת השם, בעזרת השם, יהיה לך קבלה טובה שתחזק את הברכה. כבוד הרב, כל השיעור שלך אני פה, אשרייך ואשר חלקך, תזכי בעזרת השם, לשפע ברכה והצלחה, לקדש שם השם, לעלות הלאה והלאה במצוות, בחסדים, בצניעות, בקדושה, בזיווג הגון בעזרת השם. יצחק בן חנה, שרוצה ברכה והצלחה, מה אתה מוכן לקבל על עצמך בעזרת השם? שיהיה ברכה. כבוד הרב, אין אחדות, צרות יבואו כמו שאבא שביעי לאוקטובר. צריך לקרוא לאחדות, אחדות אמיתית זה רק בחזרה בתשובה. ללא שיחזרו בתשובה ויבינו שאלוקים הוא זה שמנהל את העולם, ללא חזרה בתשובה אמיתית שיבינו שדי עם המשחקים, עם הכפירה והאפיקורסות והפריצות ולנהוג ככל העמים בית ישראל, לא ייפסק לצערנו, והמצב יהיה עוד יותר ועוד יותר.
בשביל זה אנחנו כאן עובדים, לנסות להחזיר כמה שיותר אנשים בתשובה. אם אדם מפחד, אמרו לי להגיד י' כו' כי האם זה נכון? לא, לא. לא אומרים שם השם בכלל, אסור להגות את השם באותיותיו, ולא צריך להגיד. במקום לפחד, במקום להגיד שם י' כו' כי לומר אין עוד מלבדו, ולחשוב על כוחות הקדושה שיסלקו ממך כל דבר. בריאות, פרנסה, זוגיות, רפואת הגוף והנפש, אברהם, יש לך רשימה שלמה של בקשות. מה אתה מוכן לשלם על הרשימה הזאת? מה אתה מוכן לקבל על עצמך? איזו קבלה? שבעזרת השם תזכה, שיתקיימו הברכות. אתה מוכן להתחזק, שמירת העיניים, שמירת הברית, לימוד תורה, שמירת שבת, מה? אם אתה תקבל על עצמך, בלי ספק, יהיה ישועות גדולות. כי הקדוש ברוך הוא טוב ורוצה להיטיב. ובכן אהובי וידידיי, מי רוצה לקבל על עצמו עוד קבלות? אנחנו כאן לפני סיום של השיעור. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגדור פרצות עמו ישראל ברחמים. צריך לשטח את עזה, כותב לנו כאן אחד הכותבים. בסדר, אבל יש לנו עוד אויבים גם מחוץ לעזה. אם אנחנו נחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא יבוא ויעשה את הדברים בצורה הטובה ביותר. אני מקבל על עצמי לקרוא פתאום הקטורת כל יום, אשריך אברהם, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק. שמירת שבת, שמירת הברית, לימוד תורה, זה מה שהיא. יבוא ויפתח לך את השפע. ובכן אהובי וידידיי, לא צריך להתייחס למחרפים והמגדפים. איך שומרים נידה? אני אתן בקצרה, מי שרוצה תיצור קשר בפרטי, אני אתן לה מספר טלפון של רבנית שתדריך אותה בצורה ברורה ופשוטה. ברגע שמפסיק דם המחזור, סופרים 7 ימים נקיים, בודקים בכל יום שבאמת נקיים, יש הסבר איך בודקים. ביום השביעי בלילה, באים וטובלים במקווה וטהורים. אם את רוצה, רבנית שתדריך אותך באהבה ובשמחה, בחינם, במאור פנים, בנפש חפצה, צרי קשר בפרטי, בעזרת השם, נשלח לך את המספר טלפון של הרבנית, ובעזרת השם, יהיה לך הצלחה גדולה. קבל על עצמי תיקון הכללי כל יום בלי נדר, אשריך איציק, אבל מה עם שמירת שבת ושמירת הברית ולימוד תורה כל יום? ובכן אהובי וידידיי, לא צריך להתייחס לליצנים והמחרפים והמגדפים. אם נשארתי רק כל הלילה, אם אני צריכה לעשות נטילת ידיים של בוקר, עושים נטילת ידיים אבל בלי ברכה. כבוד הרב, האם מותר לצפות ביורו? לפי מה שאני מבין, יורו זה נראה לי כדורגל. אדם שמשעמם לו ואין לו מה לעשות בחיים, מסכן, אז הוא צופה ביורו. אני לא יודע אם יש שם בעיות של צניעות, אני לא צופה ברוך השם, אבל זה ודאי בזבוז זמן, וזה חבל מאוד. זה חבל מאוד. ובכן אהובי וידידיי, מי עוד רוצה לבוא ולקבל על עצמו? אין בעיה של צניעות, יש בעיה של עבודה זרה אולי. מה זאת אומרת עבודה זרה ביורו? הכוונה שסוגדים לכדורגל? לא באמת סוגדים. אם אתה משתגע ומעריץ, זה באמת יכול להיות להגיע למצב של קרוב, קרוב. אבל רחוק. קבל לעצמי ללכת למקווה טהרה פעם בשבוע, אשריך, אבל זה לא מספיק, ידידי היקר. לא לפגום, שמירת הברית, שמירת העיניים. שמירת שבת. ובכן אהובי וידידיי, כן, הפרוץ.
שכאן דיבר לא יפה, נחסם. אני שומר שבת, אשריך, תקבל עצמך כל יום לבוא וללמוד תורה. אין שום בעיה לצפות בספורט, רק לא בשבת. לא, יש בעיה של ביטול תורה. אתה יכול ללמוד תורה. אם אתה למדת תורה והתעייפת ואתה רוצה קצת, נו. כבוד הרב, האם יש עתיד לעם ישראל בארץ ישראל? אם ילכו לפי תורת ישראל. עם ישראל בארץ ישראל, אך ורק על פי תורת ישראל. מה דעתך על זרע לבטלה? אבון חמור מאוד. שהשם ירחם, מי שנכשל בזה, כבחומר מי שמחור בדבר הזה, זה בעיה קשה מאוד, צריך לתקן את זה ולחזור בתשובה. האם אפשר ללמוד תורה בלי שמירת שבת? זה שאתה לומד תורה זה מצווה. זה שאתה מחלל שבת, זה בעיה קשה מאוד. תכלית התורה זה מצוות ומעשים טובים. אז אם אתה לומד תורה ולא מקיים, זה בעיה. לכן, תקבל על עצמך בעזרת שם לימוד תורה כל יום ושמירת שבת. זה לא כזה קשה לשמור שבת. אני מוכן לבוא ולעזור לך, שלח הודעה בפרטי. איך אפשר לשנות הרגלים של שנים רבות? אם היו אומרים לך כל פעם שאתה משנה הרגל, אתה מקבל 100,000 דולר. היית משנה את הכל. נכון? ואם לא, אז 1,000,000 דולר. בסדר? היית משנה. כשאדם משנה הרגל שהוא רע, זה בעצם מקיים את התכלית שלו בעולם, וזה בעצם מביא אותו לזכות לשפע אלוקי רוחני הרבה יותר מ-100,000 דולר או 1,000,000 דולר. חוץ מתנך, איזה ספרים אפשר להשתמש? ובכן, כיוון שאתה מוסלמי, אין לי עניין להדריך אותך. יש לנו הרבה הרבה ספרים שלנו, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אם היית יהודי, הייתי יכול יותר להדריך אותך. אבל אתה תלך לשכים שלך, כמובן שלא מחנכים ומלמדים לשנאת יהודים, השם ירחם. אהובי וידידיי, ברוכים תהיו להשם. שמתים, האם הנשמה פוגשת את השם, זוכה לבוא ולראות אור אלוקי. לילה טוב ידידיי ואהובי, ברוכים תהיו להשם. יהי רצון שנשמע ונתבשר בשורות טובות. נעלה ונתעלה. השיעור שאתה רוצה על ציונות, תשמע את השיעור שלי שנקרא סאטמר וציונות, וגם את השיעור הנוכחי הזה שעשינו היום. זה יהיה גם בשידור חוזר, בדף הפייסבוק, הרב אפרים כחלון, שם של השיעור הוא משרד הביטחון שונא את השם, מזעזע. לילה טוב, כל טוב, בשורות טובות. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.